ערב טוב צופים יקרים. תוכניתנו היום מוקדשת לטקס חלוקת מלגות מקרן קזז דלל ולאישה היקרה המייסדת והעומדת בראשו חנה קזז. זה ממש יום חג בשבילך. בהחלט. אני אומר את הדברים. זה יום חג שקרן קזז דלל מחלקת בשנה השלישית את המלגות. עכשיו מלבד זה אנחנו גם מחלקים לבעלי צרכים מיוחדים ולקשישים נזקקים, אבל היום כמובן מטבע הדברים אנחנו רק מעצימים את המלגות ו... מבססים את הקרן. בהחלט, בהחלט אנחנו נמשיך כמה שניתן לעשות, וכבוד גדול. אשרייך. תודה רבה. תבורכי. תודה נירה לי, תודה. והחלמה מהירה. אני אשתדל. קרן קזז דלל מנציחה את זכרו של יחזקאל קזז, זכרונו לברכה, שהיה בעלה של חנה, ראש עיריית אור יהודה, ומת טרם זמנו. תרומתה של חנה קזז לעיר אור יהודה ולתושביה גדולה לאין ארוך. גם במרכז מורשת בבל פעילותה ותרומתה רבה, ואנו גאים לשתף עמה פעולה כחברת הוועד המנהל ולהעניק תרומה לאיש המחשבים במורשת גבי שמשון על דיגיטציה של כל החומרים והעברתם למחשב. גם אתם תהנו מכך. בטל, את מבין מקבלי המלגות, נכון? כן. מה את לומדת? הוראה. איפה? במכללת אחווה. ואיך הגעת למלגה? דרך אתר באינטרנט, האמת. ואת תושבת אור יהודה? לא, קריית גת. יחזקאל היה איש חזון ומעש, איש יושרה ואומץ, איש ציבור ומשפחה, איש תרבות וחברה, איש חולם ומגשים, אוהב ונאהב. מטרת הקרן, סיוע לסטודנטים הלומדים במקצועות המדעים המדויקים והחינוך במדינת ישראל, ולאפשר השתלבותכם במרכז העשייה של מדינת ישראל. המלגה המוענקת לכם מבטאת הכרה והערכה בכישרונכם, אמונה בהצלחתכם. לחינוך תפקידים משמעותיים בעיצוב פני החברה. הוא הכלי באמצעותו יוצרת כל חברה ערכים משותפים, התורמים לחוסנה ולחידותה. חינוך הוא אמצעי לגישור על פערים. חינוך הוא ביטחון, הוא רווחה, הוא המנוף לכלכלה איתנה. המילה סטודנט אינו מהפועל הלטיני שמשמעו לכוון את ההתלהבות אל. זה לא רק תיאור של צורת לימוד. הדרך לשיפור פני החברה ארוכה ומפותלת, אבל זה אפשרי. זה התפקיד שלכם והתפקיד שלנו. זו השנה השלישית בה אנו מקיימים טקס חלוקת מלגות לסטודנטים מקרן קזז דלל, בראשותה ותרומתה של יושבת ראש הקרן, גברת חנה קזז. פרופסור אפרים צדקה, יושב ראש מרכז מורשת יהדות בבל, בני משפחת קזז ודלל יקרים, עליזה חממה דיין, המנכ"לית הטרייה, אני מאחלת לך בהזדמנות זו שיהיה לך בהצלחה, הצלחתך, הצלחת כולם. זאת השנה השלישית שקרן קזז דלל מחלקת מלגות לסטודנטים, והיא אף מעניקה מענקים לבעלי צרכים מיוחדים ולקשישים נזקקים. השנה התמקדנו להעניק מלגות לסטודנטים לומדי רפואה, מדעים מדויקים וחינוך, מתוך אמונה לעודד ולהעצים את ההון האנושי בחברה. המלגה על שם יחזקאל קזז, שתוענק הערב על ידי מרכז מורשת יהדות בבל, מיועדת למחשוב משפחות עולי בבל,
ועל כך אולי אפרים צדקה ירצה להרחיב, אבל המרכז פה מעניק ומשקיע במלגות לקדם את המורשת. אז על כך באמת מגיע תודה גדולה למרכז מורשת יהדות בבל. תודה לחברי הקרן ובראשם עורך דין קובי סער שהגיע מהמילואים, אוסי שמואלי, רמון צדקה ועזרא סער. כמו כן, הערכתי המיוחדת ותודה לחנוך לוין על התנדבותו להרצות הערב. מגיע לו, ובהתנדבות. ולסיום, תודה והערכה לעובדי המורשת הנפלאים. זה מעשה מאוד אצילי מצדי חנה, לתת קרן מלגות או להקים קרן מלגות. אני לא הראשון שאומר את זה, ואני אגיד את זה עוד פעם, אמרו את זה רבים לפניי, רבים וטובים. אתה יכול לתת למישהו דג, אז הוא לא ירעב. אם הוא רעב, אתה נותן לו דג. אז הוא יאכל אותו, הוא לא רעב, לא יישאר רעב באותו ערב. אם אתה נותן לו חכה, אז זה אמצעי בשבילו לדוג יום אחרי יום, ואמצעי שיהיה לו אוכל גם בעתיד. אז זה בעצם המלגות. אתה נותן לו את החינוך, אתה נותן לבן אדם להתחנך, אתה לא סותם לו תיאבון של יום או יומיים. אתה מכין אותו, אתה נותן לו את החכה, שבעזרתה הוא יוכל להתקיים בכבוד, ויותר משהו בכבוד, בחיים. לכן, באמת, מלגות, במיוחד למי שזקוקים לזה, לא רק מלגות הצטיינות, יש גם מלגות הצטיינות, אבל מלגות גם למי שזקוקים, זה דבר באמת מאוד נכבד ואצילי, ותודה לחנה על זה, בשם כל מקבלי המלגות. ואתה מעשה נהדר לזה. ומלגה יכולה להיות לפעמים ההבדל בין להתדרדר, להישאר במקום, אפילו להתדרדר, לבין להצליח ולהצליח בחיים ולצאת מהמעגל שבו האדם היה או הבחור היה, הבחור או הבחורה היו לפני שקיבלו את המלגה ולפני שקיבלו את השכלתה. אז זו הייתה החשיבות של קרן מלגות, וכן ירבו כמותך. נשיא מרכז מורשת יהדות בבל קיבל פרס ישראל על מפעל חייו, מר מרדכי בן פורת, נבצר ממנו להגיע, שולח את ברכותיו. נתלי. משפחת קזז ומשפחת דלל היקרים, שבזכותכם אנחנו נפגשים פה כבר שנה שלישית, ואני מאחלת לעוד הרבה שנים כאלה, שיהיה לכם את הכוח והאיתנות הכלכלית לתת ולהעניק ולהמשיך את דרכו של יחזקאל זיכרונו לברכה. כמו שאמרתי, זו שנה שלישית, הייתי עם קרן קזז דלל מתחילת הדרך כחברת העמותה, רצה גורל, ואני היום ראש העיר וגאה מתמיד להגיע לטקס הזה, לפגוש סטודנטים מחוץ לאור יהודה וסטודנטים תושבי העיר שמקבלים מלגות להמשך לימודים בשקט, בביטחון כלכלי, וכשהנותנים הם המשפחה היקרה, אז הערך המוסף הוא כפול.
אני רוצה לנצל את ההזדמנות, ובאמת אנחנו, בדיוק סיפרתי לחנה שאני מותשת מהשבוע הזה, ויש לי עוד שבוע נוסף של הרמות כוסית וברכות, אבל זה באמת הזדמנות למי שאנחנו לא פוגשים ביום יום, לאחל שנה טובה, שנה של הישגים, בריאות, השגת יעדים, שגשוג אישי והצלחות לרוב. תודה רבה רבה. אני מתחיל עם היסטוריית האיום על מדינת ישראל. שוב, אני אמר כך, אני הרציתי את הדבר הזה הרבה פעמים בארצות הברית, בסנאט, בקונגרס, באיפאק. אני תרגמתי את זה ככה לפני שבאתי לעברית מצויה, וזה פחות מתאים לקהל הישראלי, אני אומר, כי אתם מכירים את זה הרבה יותר טוב מאשר האמריקאים. אבל אני אתחיל בהיסטוריה של האיום. ספטמבר 68, מספר רקטות מירדן פגעו בבית שאן. ינואר 70, רקטות ראשונות מלבנון פוגעות בקריית שמונה. מ-69 ועד 82, מטחים בלתי פוסקים לכיוון הגליל, עד מבצע שלום הגליל. אפריל 2001, רקטות ראשונות מעזה לכיוון שדרות. לאורך כל השנים משוגרות רקטות מעוטף עזה, מאותם שנים, לכיוון שדרות. זה לא רק שדרות, זה גם יישובים נוספים, אבל שדרות הייתה במרכז, ואנחנו, מספר אנשי רפאל, היה לנו בית בשדרות, לא לצורך מגורים, אבל היה לנו שם ציוד שעקב אחרי הרקטות האלה לצורך לגלות מה קורה. חייתי את התקופה הזאת, ואני חייב לומר שמלא הערכה לתושבי שדרות. במלחמת לבנון השנייה 2006, אני מראה לך כאן שקפים שאתם פחות מכירים אולי, הנקודות האדומות שאתם רואים כאן זה הנקודות שמהם שוגרו רקטות לכיוון מדינת ישראל, הנקודות הכחולות, נפילות הרקטות בתחום מדינת ישראל. ניתן לראות כאן ריכוזים של הרקטות בעיקר בקריית שמונה, בקריית שמונה, כרמיאל, אזור נהריה עד חיפה, ו... כולל בים התיכון, אתם רואים הרבה מאוד פגיעות, גם בכנרת. במלחמת לבנון השנייה, אתם יכולים לראות מה היו התוצאות, ואתם מכירים אותן, כ-4,200 רקטות שורו לכיוון מדינת ישראל. 1,000 רקטות פגעו באזורים מיושבים או באזורים אסטרטגיים, כאשר זה בערך המספר כל הזמן שנע גם בעוטף עזה, גם בצוק איתן. כרבע מהרקטות פוגעות באזורים מיושבים, אזורים אסטרטגיים, אזורים חשובים למדינת ישראל. השאר פוגעים באזורים שהם לא מיושבים. יש לנו מפה של כל דבר ודבר, עבדנו בתקופות ההם עם המשטרה ואנחנו יודעים עד היום. אנחנו מקבלים נתונים ואני מעלים את זה לצורך העניין. כ-56 ישראלים נהרגו בתאריכים האלה, 250 פצועים קשה. כ-250 איש מאזור הצפון עזבו לאזור המרכז. אני חייב להודות שאני לפחות גאה בזה שברפאל 90% מהאנשים המשיכו לעבוד, למרות שרפאל הורגזה מדי פעם. כמיליארד שקל כנתון ראשוני על התהליך הזה. אני מראה לכם כאן מפה של פיקוד העורף, שאנשים לא כך מכירים אותה עד הסוף, אבל זה הזמן שלוקח לאזורים מסוימים מרגע שיש הזקה עד רגע שהם רצים למקלט. מה שחשוב, אפשר לראות קודם כל את עוטף עזה, אתם יכולים לראות כאן את האזורים בעוטף עזה, שם יש לנו כ-15 שניות. בעוטף עזה יש היום, אני אחר כך ראה את התמונות של זה, של כל מיני כלא מבני בטון, צינורות והכל, האנשים רצים לאן שיש להם, אבל לכל אחד יש מצב של עד 15 שניות שיכול להגיע למקום מוגן. תל אביב הייתה 60 שניות, באר שבע 45 שניות. שימו לב, זה זמן מאוד קטן. באנגלית זה נשמע, it's time to survive. זה הכל, מה שנקרא, זה נקרא קצת יותר גרוע. זמן לשרדות. מה שאני רוצה להראות לכם, סליחה. אני רוצה להראות לכם כאן משהו, אבל אני רק צריך לסדר את זה, כי אתם תצטרכו לסלוח לי.
כן. אני רוצה להראות לכם סרט שגן ילדים בסדרות מאותה תקופה, עליכם זה פחות ישפיע, אתם בטח תכירו את זה, אבל בארצות הברית זה מאוד השפיע. קבוצת פסיכולוגים כתבה שיר מאוד יפה לילדים, איך להתנהג בתקופת פגיעות, ואני מקווה שזה יעבוד, אז תוכלו לראות את זה. אני רק רוצה לומר לכם, זה רק דוגמה אחת, הדוגמה שאני חוויתי, הייתי בביקור בשער הנגב, וכל המבנים שם במערכת החינוך התיכוני שלהם, כבר כולם מוגנים, אבל בדיוק כשהיינו שם, הייתי עם עוד כמה אנשים, אנשי משרד הביטחון, נשמע אזעקה, והייתה קבוצה של ילדים, ילדים בני 16-17, שיחקה כדורגל שם. ובאים שם, אנחנו, המנהל בית ספר וראש המוצא, דחפתנו לכיוון המבנה שם, ששם זה מוגן. לי הוא יותר עניין לראות את הילדים שרצו לכל מיני מקומות להגן על עצמם. כשהיינו בכניסה, נפלה רקטה בפאתי המגרש, ופרצה שם איזו שריפה קטנה, היה שם קצת קוצים. יצאנו מיד החוצה לראות אם לא נפגע, אף אחד לא נפגע, אבל תור דקה, כל הילדים יצאו, המשיכו לשחק בכדורגל כאילו לא קרה דבר. וזו תופעה שאני לא ראיתי בשום מקום אחר. האם היה לישראל, אז הייתה, אם היה פתרון לסוגיית הרקטות, לא היה, לא פתרון, לא בישראל ולא בעולם. הפתרון היחידי שהיה לישראל להגן על עצמה, היה הקרב הקרקעי, וזה צריך היה למנוע. מתי התחיל המפנה בפרויקט? בשנת 2007. החליט משרד הביטחון בתמיכת שר הביטחון עמית פרץ להיכנס לפיתוח מערכת לירות רקטות. אני רק רוצה לומר כאן, מאחר ואני עבדתי אז עם אמיר פרץ מטעם רפאל, אני חייב לומר שכל המטה הכללי, כל הממשלה התנגדה בכל תוקף לפיתוח כזה, מתוך נימוק שאין שום סיכוי שאפשר יהיה לעשות מערכת כזאת שתפיל רקטות. לבמה את דודה חנה, את קובי, להענקת המלגות לסטודנטים. דימה קייטן. אורי, סליחה, נכון, אורי. שיהיה לו בהצלחה ברפואה.
בואי מפה. לא, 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 לא. לא, משם, שם את הכל. אופק, שליק, צליק. בבקשה. תודה רבה. בן ציון אורביץ, אחריה בת אל אזואלס. בת אל מזרחי בדרך, תתכונני. אני מאוד השרון במקור ואני לומדת בירושלים באוניברסיטה העברית. מה את לומדת? רפואה. באיזו שנה? סיימנו עכשיו כולנו שנייה. שנה שנייה. ואיך הגעת למלגה? דרך נוי, נוי סער, הוא חבר שלנו מהלימודים, הוא לומד איתנו והוא סיפר לנו עליה. גלעד שאול, יונתן כהן, ינאי ליפשיץ. יעל זילברשטיין, בסוף זה משם זילברשטיין, יקיר אלמואלם, מוטי קרביץ, מור לוי. איך את מרגישה היום? מתרגשת קצת, זה נחמד. מתן הגיע? מתן נססה? כן? מוריה יעקב הגיע? נוח שוגן, נטה רוזנפלד. את תושבת אור יהודה? כן. ואיך התוודעת למלגה? שמעתי דרך חברים ששמעו במתנס של העיר ואז גיליתי. סתיו כרמל, תתכונני. אני אבוא אליה, לבקר אותך. מה? אני חגית מקייטן, אני לוקחת את המלגה עבור הבן שלי, אורי מקייטן, סיים שנה ראשונה של רפואה באוניברסיטת תל אביב, ואני מקווה שהמלגה הזאת תעזור לו ויצאה לו להמשך לימודים, כי יש לו עוד 6 שנים, אחר כך התמחות, ותת התמחות, הוא יצריך הרבה הרבה תמיכה כלכלית. כעת הבן שלי, אני נמצאת פה, ואני קצת נרגשת, כי גם קיבלתי הודעה שהבן שלי נתקע בטרק במונגוליה, אז אני עם טלפון פתוח, מחכה לקבל בשורות טובות, אני מקווה. לא קראתי לו? איתמר ישראלי, שיעלה גם. אני נוח. רגע, אנחנו עושים בלגן? אני נוח. הצלחה. ו... יפה, ראית כבר את המעטפה שלך אחרי, אוקיי. שדרגע עליך. הצלחה. ו... סתם. שמי מוטי. ומה אתה לומד? אני לומד הנדסה אזרחית באריאל. באיזו שנה? שנה ראשונה. איך הגעת למלגה? דרך האינטרנט, דרכו. שמענו שמקדמים את העיראקים ללמוד ולהצליח בלימודים בארץ, וזה יפה לשמוע את זה. וידעתם, הכרתם את חנה קזז? אני אישית לא, הוא כן. אני לא הכרתי אישית את חנה קזז. זה יעזור לך, המלגה הזאת? בטח, בוודאי, אני נשוי עם ילדה, וזה יעזור מאוד, זה יעזור, בטח. זה נותן אוויר. באיזה שנה אתה? באיזה שנה אתה? של הלימודים? אני שנה שנייה של הלימודים. עדן? עדן. אתה לא זוכר? יהודה. אתה? רואי אתה אחרי יהודה? אוקיי, זה אתה רואי מה? פסטר, אז עכשיו אתה, כן. רואי בר נחום תשים בצד? רגע. הוא לא מגיע? ראי, מצא? ושני? רגע, אוקיי. אני גם, אקבלם. זו הייתה הפתעה בשבילך? האמת שכן.
הפתעתי לטובה האמת. הוחמתי גם. באיזה שנה אתה לומד? סיימתי עכשיו שנה ראשונה. במה? בהנדסת חשמל. אז אתה חבר של... אני חבר של אחד ממקבלי המלגות פה. חבר, האמת חבר ילדות שלו, ואנחנו גם לומדים ביחד. אז הוא ככה... איפה מתקיימים הלימודים? באוניברסיטת תל אביב. ואתה תושב אור יהודה? לא, האמת שאני תושב מתן. יישוב מתן. מה אתה לומד ואיפה? הנדסת חשמל באוניברסיטת תל אביב. ואיך הגעת למלגה של חנה קזז? האמת שאני סוג של קרוב רחוק משפחה, דודה חנה, היא תמיד הייתה דודה חנה בשבילי. ויש לך תוכניות מה לעשות עם הכסף, או שזה ישר ללימודים? מסייר. בראבו. יש מישהו שלא עלה, עצה ולא עלה ולא עלינו? אוקיי.